שגם אתם תוכלו למכור את הנכס שלכם בזמן קצר ובמחיר סי. שיטת פסגה מבית פסגות נכסים תהיה להציג בפניכם עד 18 אפיקי פרסום לכל נכס. לפניכם שתי פעולות פרסום לדוגמה, מתוך 18 פעולות פרסום אותם נוכל לבצע בהליך מכירת הנכס שלכם. לפרטים והצטרפות לשיטת פסגה, שיטת שיווק הנדלן המובילה בישראל, לחצו על הלינק המופיע בתחתית הסרטון. אז כשבוחרים מומחים, בוחרים פסגות נכסים.